שמדברים על איסור חמץ בפסח. אין לו עניין של בטל אחד ב-60, אפילו אחד ב-1000 לא. מה זה חמץ? חמץ זה משהו שהחמיץ. מים וקמח שהחמיצו. שמת מים וקמח ביחד, עבר 18 דקות, זה הפך להיות חמץ. איסור חמץ בפסח הוא בגלל המרחק. כשעם ישראל היו במצרים, כלומר מרחק מבורא עולם, מרחק מהיהדות, אבותינו עבדו עבודה זרה. עם ישראל היו צריכים לקחת את השה של מצרים, את אלוהים של מצרים, לקשור אותו למיטה 4 ימים, ואחרי זה לשחוט אותו. בזמן שבימים האחרים שעברו, אין ספק שהיו חייבים מיתה מטעם המצרים בנושא הזה. ופה היו חייבים לקחת עוז לא יתואר. היו עבדים במצרים. ולשחוט את אלוהים של מצרים. הזוהר הקדוש מסביר, לא די שמבשלים אותו, בעצם יותר נכון, אסור לבשל אותו, על צלי אש בלבד. והטעם שעל ידי צלי אש הריח הולך משתרע על פני שטח הרבה יותר רחב, למרחקים. שוב, אנחנו מגיעים לעוז שהיו צריכים לעשות פעולה לפרסם. היהודי צריך להגיד, אני יהודי גאה ואני זה ששורף את אלוהים של מצרים. לוקחים את הדם שלו ושמים אותו על שתי המזוזות ועל המשקוף למעלה. שני הצדדים ולמעלה. כתוב בתורה, ראה את הדם ופסח על הבתים. מה זה פסח? בלשון פסח. דילג. הזוהר כן שואל, הקדוש ברוך הוא צריך שיהיה סימן איפה היהודי נמצא? מדוע דווקא עשו את הדם בחוץ ולמה לא יכולת בפנים? אני לא אכנס לכל הפרטים, אבל שוב אנחנו מגיעים לנקודה לשים בחוץ, כמו שאנחנו שמים מזוזה היום, כמו שיש לנו מצוות מזוזה, ידעו כולם שיהודי גר בבית הזה. הדם הזה הוא דם של שה של מצרים. הזוהר גם מוסיף ואומר, הרי כתוב וערל לא יאכל בו, גוי היה אסור לאכול, או יהודי שעדיין לא עבר ברית מילה גם היה אסור לאכול, היו חייבים למול את עצמם. מלאו את עצמם והשתמשו בדם הזה יחד עם הדם של השה, ערבבו ושמו את זה על המשקוף. בשלוש מקומות בדלת. הרבה לא היו... לא. הרבה. רוב אנשים, רוב. נכון. רוב גדול. להלבין את הדינים. נכון. ואז בעצם זה אומר שהדם אדום הפך להיות לבן. מדין לרחמים. החמץ אם כן, הוא מלשון החמצה. כתוב מצווה בא לידך אל תחמיצנה. כשבא לך לקיים מצווה, אל תחמיץ את ההזדמנות, אל תשע אותו. כתוב אל תאמר אדם כשאפנה אשנה, שמא לא תיפנה. לא להגיד
אם בא לך איזה מצווה, או בא לך עכשיו זמן ללמוד, לא, יש לי זמן יותר מאוחר, יש לי זמן מחר. חבל, אל תשע, אתה לא יודע מה יהיה אחר כך. אל תאמר אדם כשאשנה שמא לא תיפנה. אל תחמיץ את ההזדמנות. כשאנחנו מדברים על חמץ, שוב צריכים להבין את העניין. החמיצות הוא בעצם החמצה של השם יתברך. השהו את השם יתברך בצד. כל כך חמור הנושא הזה של חמץ, כי ברגע שיש לך חמץ בעיסה, הכל מחמיץ. השטן בא בפתח הכי קטן. אם אתה נותן לו להיכנס, הוא ימלא את המקום. ולכן מחמירים ושוב מחמירים לכל הנוגע שחס ושלום לא יהיה פירור אחד של חמץ בבית, שלא יהיה מתחת חסותך, בעלותך, מוכרים את הכל לגוי, או שלא ישב בבית כלום. כל זה בזמן המיוחד של 7 ימי פסח. פרשת תצווה, הזוהר הקדוש מביא את המשל הידוע. מישהו חלה בבית, בא הרופא ואומר לו בדיוק מה לאכול, מה לא לאכול, ונותן לו תרופה, אל תאכלו כך וכך וכך דברים, ונותן לך רפואה במשך 7 ימים, אחרי זה הכל יהיה בסדר, תוכל לחזור בחזרה לאכול. הקדוש ברוך הוא אומר לנו, אל תאכלו חמץ 7 ימים, אל תאכלו את זה. אתם הייתם במ"ט שערי טומאה, הייתם חולים. ולכן תיזהרו ביותר לא לאכול את הדברים האלו, כל מה שקשור לחמץ. אני נותן לכם תרופה, היא נקראת מצה, אספתה. ועל ידי המצה הזאת שאתם אוכלים במשך 7 ימים, אתם בעצם פותרים את הבעיה לכל השנה כולה. זאת אומרת, רפואה בארמית, לשון אסותא, אספתה. אז לוקחים את המצה, אוכלים את המצה, קיום מצווה של המצה, ואחרי זה כבר יהיה מותר. כי למעשה, אחת מהשאלות שהזוהר הקדוש שואל, אם חמץ כל כך חמור, וחמץ נקרא שטן, נקרא יצר הרע, נקרא קליפה, אז איך מותר לאכול את זה כל השנה? ואז באה התשובה במשל הזה, שאם הבאת את עצמך לאמונה חזקה כל כך, כי העניין של פסח, עניין של שמירה לא לאכול חמץ, והמצווה לאכול מצה, האמונה הזאת היא זו שבעצם נותנת לנו להיות בריאים, זה כמו תרופה או חיסון לכל השנה כולה. בפרשת וארא, סעיף נ"ב, אומר הזוהר הקדוש. אמר רבי יוסי, והשבחה דכולה, זה השבח יותר מהכל. ולקחתי אתכם לי לעם, והייתי לכם לאלוקים. כי לפני כן רבי יהודה אומר, כתוב הוצאתי אתכם מתחת סבלות מצרים מתחילה, ואחר כך והצלתי אתכם מעבודתם, ואחר כך וגאלתי אתכם. אנחנו הרי שותים 4 כוסות יין בפסח, בגלל 4 לשונות של גאולה. הוצאתי, והצלתי, וגאלתי, ולקחתי. הוצאתי, נכון?
לא, הוצאתי, והצלתי, יצלתי, גאלתי, יצאתי. והוצאתי, הוצאתי, והצלתי, יצאתי. וגאלתי. וגאלתי ולקחתי. אוקיי. ואז באה התשובה, מדוע אם כן כתוב בהתחלה והצלתי? למה לא גאלתי? אנחנו הרי מדברים על גאולה. למה הפסוק לא מתחיל ב"וגאלתי"? הוא משיב, עיקר הכל אמר תחילה, כי רצה הקדוש ברוך הוא לבשר להם מתחילה את היפה מכולם, דהיינו מיציאה ממצרים. מה שהיה הכי חשוב, קודם לצאת מפה. אחר כך יותר רלקס. כן. קודם לצאת מהר, ולכן ויצאתי זה בתחילה. הלאה. שואל רבי יוסי, ולקחתי אתכם לי לעם, והייתי לכם לאלוקים? למה לא להתחיל בזה? זה הכי חשוב לכאורה. אמר לו, בזמן ההוא לא היה להם דבר יפה יותר מיציאה, כי חשבו שלא יצאו מעבודתם לעולם. כי היו רואים שם שכל האסורים שהיו ביניהם היו מקושרים, היו מקשרים אותם בקשרים של כשפים, לא יכלו לצאת מקיניהם לעולם, לא יכלו לצאת ממצרים ומביניהם לעולם. ומשום זה מה שחביב עליהם יותר מכולם נתבשרו בו תחילה. זאת אומרת, לא חשבו לרגע שהולכים לצאת ממצרים. התומה, הקשרים שקשרו אותם בכישופים, לא נתן לאף אחד לצאת. אז ברגע שהיציאה הייתה, או הברכה, שהקדוש ברוך הוא בעצם, אני הולך להוציא אתכם. זהו. זה הכי חשוב מהכל. הלאה. ואם תאמר, אף על פי שיצאו ממצרים, יכול להיות שילכו אחריהם להרע להם, אפילו שיצאו כבר. ומי אמר שמצרים לא יכולים לבוא לקחת, לרדוף אחריכם? להחזיר אתכם? אני אציל אותם. על זה כתוב והצלתי אתכם מעבודתם. ואם תאמר שיכול להיות שיצאו וינצלו, אבל לא תהיה להם גאולה, תלמוד לומר, וגאלתי אתכם מזרוע נטויה. ואם תאמר שלא יקבלם לו לעם, על זה כתוב ולקחתי. ואם תאמר כשיקבלם לעם, לא יביאם לארץ, על זה כתוב והבאתי אתכם אל הארץ. אז למה אין 5 כוסות? יש בסוף. בסוף, ראשון לחמישי. דאבוננו, אנחנו עדיין לא בגאולה שלמה. אנחנו עדיין לא יכולים לברך על הכוס החמישי.